איפה? פזמון? למה אצלי חשוך? גם אצלי לא רואים עכשיו. No money, he's got a small belief. No money, he's got a small belief. Ooh, money, money, money. היחידה דדה אותך אוהבת, והיא תמיד... היא לחתה מצחיק על הצליל. זה בגלל החמואלי, אבל זה לא בגלל... לא משנה אותה. Manny, Manny, I love you, Manny. I love you, Manny. I love you. I love you too, Manny. I love you too, Manny. והלב דופק בקצב, כאן היחידה. גם פה זה ציום. No Manny, no cry. No Manny, no cry. Manny, Manny. La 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 la. Manny, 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 Manny. Manny. טלפוני. אני בחרמון. אף פעם לא הייתי בחרמון. תראה איזה יופי. La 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 la. עשו לי טיפול שיניים, וזה אמיתי, ככה אני מדברת, כאילו אני לא עושה עכשיו איזשהו קול אחר או משהו כזה. וזה הצחיק אותי. אני נשמעת כמו ילדה מפגרת. להתראות. יש לי פה טייקים בווידאו של זה. לה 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 לה. אפשר לעשות לזה כל לה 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 לה. חובה. מצד ימין איירפורט, מצד שמאל פק. פק. לה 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 לה. לה. אין לי את זה. לה. לה. אבל גם לי אין עכשיו, אני לא יודעת. יש לך. כיס. לה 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 לה. רגע. טוב שאנחנו נראה את זה אחר כך, זה צולם. לה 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 לה. הכנסייה, יעלי. אנחנו ברגעים אלו עולים לקראת הכנסייה של סנט פטריק. סן טרופז. בעצם, כפי שאתם יכולים לראות, הנוף כן. מרהיב. לגמרי. עכשיו, כשמגיעים למעלה, מה שקורה... מחכה צביקה הדר. כן, ויש אודישן, ואני אשאיר את חולשה לרקדנים. אוקיי. בעצם, כאילו, עד לפה נראה לי שהספיק לי לעלות המנוחה. זה עלייה שואה. תודה. אנחנו עוצרות למנוחה. טאצ'ה. מכאן, ירושלים. יאלי, מה את... תראו את המוות, יאלי, מה את עושה? תראו את הדיקטטורה. אבל לא מבינים מה זה. הוא יבין לי. זה החדר, ויעלי רוצה לעשן בתוך החדר. עשי בתוך החלון. יש פה חלון חריץ, תראי את החריץ. לא שומעים, אבל יש מוזיקה. איזה בוקר חינני
Let you back.